היי, היי, שבוע טוב, אני אליעזר פרמוביץ', ואני רייזי פרמוביץ. ואנחנו הולכים לספר לכם על החיים שלנו, שהיה לנו הכל מאת השם, הכל עם השגחה הפרטית שהיה לנו, שהשם נתן לנו, עם הכוח איך להיות זוג באמת אוהב את השם ומנצח ביחד. אז אני עכשיו נותן את הרשות לאשתי היקרה, רייזי, נתחיל את הדיבור, להגיד איך אנחנו באמת מנצחים את הזוגיות שלנו. ואיך הגענו עד היום למקום הזה שאנחנו יושבים מול המצלמה ופותחים הכל, הכל, כמעט הכל, לאט לאט. אבל נתחיל מהרגע שנפגשנו. אז זה היה, אני אתחיל קצת לפני, זה היה בראש השנה, אני עשיתי החלטה שאני רוצה לפגוש את האישה שאני אחיה את כל החיים שלי. אבל זה שיהיה אישה שתהיה מה שמתאים לי משורש הנשמה שלי. ולקחתי החלטה, ועשיתי את ההחלטה הזאת, ואמרתי פעמיים תהילים בראש השנה, בלי להפסיק. את כל התהילים. את כל התהילים, בלי להפסיק אפילו דקה. והכוונה שלי היה למצוא את הזוגיות שלי האמיתית עם שורש נשמתי. וכאן מצאתי את רייזי, באמת הזוגיות המושלמת שלי. וככה התחיל כל הפגישה שלנו. כל המסע המרתק והארוך והמאתגר הזה, שיצאנו מה זה חזקים, שאנחנו עושים פה, זה לא מובן מאליו, זה נס בפני עצמו. היה לנו מלא ניסים בדרך, מלא. לפני שפגשתי את לייזר, עברתי תקופה מאוד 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 קשה, מאוד מאתגרת, כואבת. הגעתי למקום שהרגשתי שמשהו צריך לקרות פה, עכשיו והרגע, כי לא יכולתי יותר. הרמתי את הידיים שלי להשם, אמרתי, השם, בבקשה, תעזור לי כבר למצוא את הבן אדם הזה שאני חולמת עליו. הבן אדם שיבין אותי, שיאזין לי, שיקשיב לי, שיהיה איתי ביחד, שנעשה הכל ביחד, שנהיה זוג מהשמיים, ממש. ואז אני קיבלתי טלפון, זה היה ערב יום כיפור, ואני מקבל טלפון, והאישה הזאת שהציעה לי את השידוך, והיא שואלת אותי אם אני גרוש. ואמרתי לה, אני אפלי גרוש. ואז באותה תקופה הילדים שלי היו אצלי בבית. ואז אמרתי, בוא נשמע לשידוך הזה. יש פתח על מה התפילות מתפללים. ואז שמעתי על השידוך, ואמרתי לה, תשמעי, זה ערב יום כיפור, אני קצת ביזי עם הילדים. בוא נלך אחרי יום כיפור, בוא נלך אחרי החגים, ונבדוק את העניין, ונראה אם זה מתאים לי, ונצא למסע הזוגיות המושלמת, בעזרת השם. כן, באמת מושלמת, אין לנו מילים, וזה הכל ניסים. ורציתי להגיד שזה היה בערב יום כיפור. בדרך כלל יום כיפור אני יותר בבית, מתפללת פה, קצת שם. אבל יום כיפור הזה אמרתי, אני הולכת לקרוע את השמיים. אני הולכת לעשות הכל כדי להרגיש שאני שווה ומגיע לי. מגיע לי מה שאני רוצה כבר שנים. שאני כבר שנים מתפללת ובוכה ומתחננת, וזה לא מגיע, וזה לא מגיע. אבל בסוף זה הגיע, פשוט מאוד. זה ערב יום כיפור, חברה שלי, שהיא גם מכירה את הצד הזה, הצד של בעלי, והיא אמרה שהיא חושבת שזה שידוך טוב, הוא בן אדם מהמם, מקסים, מושלם, אין דברים כאלה. ואני אמרתי, אוקיי, בוא נשמע, בוא נראה, שמעתי כבר. אנשים אומרים, וואו, בחור, זה, אני רוצה לראות בעיניים שלי שזה הבחור. אבל בינתיים זה הערב יום כיפור.
וזה לא היה הזמן הנכון עוד. אני מרגישה שאני הייתי צריכה עוד לתקן, להתנקות. התפללתי ביום כיפור הזה כמו שלא התפללתי שנים. מהלב, שמעתי את אח שלי מתפלל בעמוד, וזה ריגש אותי, והתחננתי, והרגשתי ממש קשורה לקדוש ברוך הוא בצורה ממש רוחנית, גדולה, עצומה. ואז היה הושענא רבה, גם התפללתי, לא נראה לי שבחיים לפני כן התפללתי בהושענא רבה. בקיצור, קראתי את השמיים, איך שאומרים. ואז קיבלתי תמונה מאשתי, שהיום אשתי, ברוך השם. והתרגשתי מאוד על התמונה, ואמרתי לעצמי, הראו לי תמונות, ואמרתי, זה אשתי לעתיד. בתמונה כבר הרגשתי את החום ואת האהבה שיש לי לתת ולקבל מאישה כזאת. רק בתמונה. וזה לא מובן מאליו. וזה לא מובן מאליו. ואז אחרי שעברנו את יום כיפור, עשינו תפילות. ואז עבר סוכות שהייתי עם הילדים שלי. ממש אחרי סוכות, השטחנית התקשרה. והיא אמרה, מה הולך? אני רוצה שתיפגש, מה הולך? אז אמרתי לה, אוקיי. אני מחכה בשקט, בסבלנות. התחיל לברר. נכנסתי והתחלתי לברר על הבחורה. על אשתי. שזאת אני. שהיא האישה היום החמודה שלי. ואז החלטתי שאני הולך עם זה. אחרי בירורים שעשיתי. ואמרתי, אני הולך עם השם. ומה שהשם יחליט לי, וזה מה שאני הולך לעשות. ויצאתי עם אשתי לפגישה הראשונה. וישר מהפגישה הראשונה יצאתי ואמרתי, השם אתה איתי. לא ידעתי מה אני הולך לדבר. אמרתי לו, תיתן לי את הכוח. אתה תיתן לי את המילים בפה. וזה בדיוק מה שאני עשיתי גם. את המילים. עשינו את זה, עשינו את אותה פעולה באותו יום לפני שנפגשתי. גם אמרתי, השם תוליך אותי, אם זה הדרך הנכונה, תוליך אותנו בדרך הנכונה. תביא לי את המילים הנכונות, מה להגיד, איך להגיד, מתי להגיד. אתה בא איתי, אני לוקחת אותך איתי לכל מקום. אם צריך לקרות, שזה יקרה. עברתי תקופה לא קלה אז, גם עבודה חדשה, גם בית חדש שהיה לי, שנכנסתי לגור בניו ג'רזי בלייקווד. ואז אמרתי לעצמי, בית חדש עם אישה חדשה, זה מתאים. ואז החלטתי ללכת ולצאת למסע הזאתי, ולמצוא את השידוך הנכון עם האישה הנכונה. יצאנו לכמה פגישות, וכל פעם ראיתי איזה פגישות, איזה אמת ואיזה אושר אחד לשני יכול לתת. איזה סייעתא דשמיא יש פה רק מהשם. לא סתם. אישה כזאת היא חמודה, לא מוצאים כל פעם. אישה כזאת היא מיוחדת, יש רק בעולם אחד. וכזה בן אדם מיוחד, יש רק אחד. הוא בן אדם שאין בעולם, אני אומרת לכם את זה ותכתבו את זה, תזכרו את זה, אין אדם כמוהו. לא הייתי פה. אוקיי, אז חזרנו. נתק הטלפון, בעיה טכנית קטנה. התגברנו על זה ונמשיך עם הסייעתא דשמיא שלנו, שיש לנו בכל אורך החיים שלנו. אנחנו רואים איך השם מוליך אותנו. איך השם נותן לנו את הדרך להתמודד עם כל הבעיות שלנו. עם כל הדברים, עם כל הקשיים, אבל הכל בשמחה. דבר אחד למדנו, לא משנה מה, להיות שמח תמיד, ולהיות כל פעם עם השם, לא משנה מה. השם הוא הדרך שלנו, הוא אומר לנו איך להתנהג ואיך לעשות.
לכל אורך המסע שלנו, עם החיים שלנו, אנחנו רואים דבר אחד. השם הוא איתנו. כמו איש ואישה, שיש חלק באיש ואישה, ביניהם יש השם. וככה הדרך שלנו, שאנחנו הולכים. והתחלנו את המסע לצאת, יצאנו פעמיים, שיחות עמוקות, שיחות עם נשמה, עם השם, והילדים, וסיפרנו ודיברנו, ומצד אחד אני מוכנה, אבל אני יודעת שלפני שנפגשתי איתו, אמרתי לעצמי, לפחות 3 חודשים, אני רוצה להכיר את הבן אדם inside out. אמרתי, אני לא שואלת אף אחד מי זה לייזר פומוביץ'. אני רוצה לבד ללמוד מי הוא. אבל אני קצת חרקתי. אמרתי, אני אלך עם השם, אבל בן אדם צריך לעשות את ההשתדלות שלו, עם האמת שלי. אני צריך לעשות השתדלות. כי רציתי קצת לשמוע מי רייזי, מה היא עברה, מי, איפה היא. איך להתמודד, איך לעמוד בכזה אתגר, לקחת כזה אתגר, ולהיות פה פולי, ולהיות פה אני הבעל של רייזי. זה לא דבר פשוט מאוד. בכלל לא. ואז שמעתי אנשים דיבור, אמרתי, אף אחד לא מכיר אותה, כי אף אחד לא יודע מי היא, חוץ ממני. ישבתי עם שיחות מאוד מאוד עמוקות. דיברתי עם מישהו שמאוד קרוב אליי, ומכיר קצת את רייזי, ואמר לי בדיוק מי רייזי. ואמרתי לעצמי, זה הכי מתאים לי. אני הבן אדם... מי זה רייזי? מה הוא אמר? הוא אמר שלרייזי חסר שתקבל את האהבה האמיתית, מבן אדם האמיתי. והוא אמר, איך נופל לי האסימון? איך לא חשבתי על זה שאתה הכי מתאים לה? וכאן אנחנו עומדים, ואנחנו עומדים וגאים בקדוש ברוך הוא, ואומרים לו תודה רבה כל הזמן. בכל יום שאנחנו קמים, אנחנו אומרים לו, thank you השם שבחרת בנו להיות זוג. ממש אני מרגיש שאנחנו משורש הנשמה, לא סתם זוג, סתם שמנסה את החיים שלהם. אני מרגיש שאנחנו עברנו כל כך הרבה דברים ביחד, כל כך הרבה אתגרים, ואנחנו עומדים עם זה בכל הזמן. יציבים ואיתנים. עברנו לא דברים פשוטים, אבל מה? האהבה שלנו תמיד ניצחה. כל כך אהבנו אחד את השני, שלא ויתרנו על שום דבר. השם שלח לנו בום, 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 אבל אנחנו לקחנו את השם, הוא היה הפרויקט שלנו, הוא היה העוגן שלנו. היה לנו קשה, היה לנו זה, אבל ידענו, השם איתנו. יהיה בסדר, מה שצריך לקרות יקרה, כי השם יודע מה הכי טוב והכי מדויק בשבילנו. ולא התייאשנו, והיינו חזקים, וואי איזה חזקים, וואלה, אנשים ראו אותנו, וואו רייזי ולייזר, איזה זוג חמוד, איזה זוג מתוק, כל כך אוהבים, כל כך אוהבים, הם אפילו לא יודעים כמה אהבה יש לנו. ומה שאנשים רואים זה קטנצ'יק. יש לנו אהבה עצומה, אנחנו כל כך מעריכים אחד את השני, אוהבים אחד את השני, מכבדים אחד את השני, רוצים שרק לשני יהיה טוב. וזה מה שהחזיק אותנו. זה התחיל במסע שהלכתי לבן אדם הכי קרוב אליי. שאלתי אותו על השמות שלנו ועל התאריכים שלנו. בהתחלה אני עשיתי טעות, אמרתי תאריך אחר. אחר כך תיקנתי את הטעות, והוא אמר, אתם הזוג הכי מתאים. גם רייזי קיבלה קצת מאיזה רב, שממש... כן, ברור, הלכתי ממש אבל לפי הלב שלי, וכולם אמרו לי, אם זה מה שהלב שלך אומר, לכי על זה. וגם הרב אמר שזה זוג מתאים. וזה היה 10 ימים אחרי. לא, שבוע אחרי הוא כבר שאל מה המידה שלה. טבעת, כאילו אנחנו מתחתנים. אמרתי, רגע. אמרתי 3 חודשים. אבל אחרי שבוע הוא אמר שהוא מוכן.
אמרתי, מה? אמרתי, אני לא יכול להפסיד כזה. לא הולך ככה, תחיים 3 חודשים, בלה בלה בלה, אבל מה? בתוך הנשמה שלי הרגשתי, בתוך הלב, שזה הבן אדם שלי. פשוט, ואמרנו, אנחנו סומכים על השם, לא מעניין אותנו מה. אנחנו הולכים עם הלב, עם האינטואיציה שלנו ועם השם. ומאז לא עזבנו אותו. ואז החלטתי החלטה מאוד גדולה. חשבתי קודם לעשות חתונה לחברים שלי, קצת משפחה שפה באמריקה, אבל אז עשיתי החלטה שכל המשפחה שלי, זה מה שאני צריך, המשפחה של רייזי, גרים באמריקה. בארץ, סליחה. ואז החלטנו שאנחנו עושים את החתונה בארץ. וזה היה החתונה הכי מוצלחת. בארץ הקודש. ממש עם דמעות, עם שמחה של דמעות. וזה היה החתונה הכי יפה. חתונה אמיתית. במקום הכי יפה. במקום שיש יין בוטיק. האנשים הכי יפים. שקוראים לזה ברקן. ועשינו את זה ממש החתונה של השנה. כולם היה שומע, משפחה שלי, משפחה של רייזי. כולם התלהבו. אבל אני אמרתי לרייזי. אתם צריכים לראות את אבא שלי, שאבא שלי הוא הבן אדם, הוא מאדם מהמם, אבל מאתגר בצורות שאתם לא מבינים אפילו. אבל הוא היה שם, הוא שמח, הוא קרן מאושר, ראיתי בנשמה שלו שהוא מבסוט, הוא רוצה שיהיה לי טוב. ואיך שהוא בא באמצע החתונה, בסוף החתונה, שרקדנו אשת חיל, ולקח את רייזי, וזה מאוד ריגש אותי. איך הוא לקח את רייזי וחיבק אותה. כי הוא הרגיש שהולך להיות לה שמחה. הוא הרגיש שהשם נתן לה את החוזק, מתנה מהשם, את הבעל המתאים. את לייזר האהוב שלה. וככה אמרתי לרייזי, לפני החתונה, אני עושה חתונה בארץ, אבל בתנאי אחד. ישר אחרי החתונה, אנחנו הולכים לכותל, ולהגיד תודה רבה להשם. והלכנו בדרך נס, בדרך ממש דברים שלא מובן. קיבלתי אישור להיכנס עד הכותל בפנים, עם הקלה הטריה. עם האוטו עד בפנים, ונכנסתי. והרגשתי הכי טוב בעולם. ואמרתי תודה רבה להשם. לכזה מסע שעברנו. לכזה שמחה שאנחנו יכולים להיכנס לכל החיים שלנו. וככה... זה היה יום הכי מאושר בחיים שלי. זה היה אושר. הרגשתי שהשם ממש אוהב אותי, ואוהב את לייזר, הוא נתן לנו מתנה. אבל עוד לא ידענו באמת מה המתנה. מי זה באמת לייזר פרומוביץ'? מי זה באמת רייזי? מי זה רייזי פרומוביץ'? מי? אחר כך... מי הוא? ראיתי אותו, פגשתי אותו. במשך 3 שנים שהתחתנו, ראינו. זה 3 שנים אחרי, זה התוצאות. זה אבל התוצאות. אז לא ידענו מה יקרה. אמרתי, אמא, למה אם זה הצגה? מה? אפשר לדעת. אבל שמחתי על השם, שמחתי על האינטואציה שלי ועל הרגשות. ומאז רק הוא הכריח לי עוד פעם ועוד פעם. מה היינו באמצע? היינו באמצע כמה אתגרים עברנו, והשם כל פעם היה איתנו. ממש. אתגרים לא קלים. עברנו מעשים שהשטן רצה ממש להיכנס בינינו. אבל השמחה שלנו, ועם כל הכוונה של השם ועם האהבה שלנו, לא, אנחנו לא מוותרים. נלחמנו פה, נלחמנו פה, ופה אנחנו עומדים היום. עם הכל תקווה להשם. אנחנו דבר הכי העיקרי שאנחנו יש לנו בחיים, זה לסמוך על השם. זה סי בעבודה, זה סי בילדים, זה גם בזוגיות, וזה גם בכסף. בכל דבר, אנחנו רואים רק את השם. הוא מוליך אותנו, הוא יוליך אותנו. ובן אדם שחושב שהכוח שלו רק מעצמו, לא. הכוח שלו רק מהשם. עם הסיפורים היפים שיש לרייזי לספר לי, שהיא שומעת והיא מבינה איך השם פה, איך שאני מביא את הסיפורים. ואיך שאתה מספר לי את הסיפורים. סיפורים, ומוריד את זה. כל מיני ורציות, מכל מיני מושגים, לא רק
סיפורים שקרה בכל יום. סיפורים על פרשת השבוע, סיפורים על חיזוק, סיפורים על זוגיות, סיפורים, כל דברים שהוא שמע, פודקאסט, הוא שיתף איתי, דיברנו על זה, אני שיתפתי אותו על הדברים שאני שומעת ואני לומדת ולוקחת קורסים וחופרת. הייתי אומרת לו, וואלה, אני אוהבת לחפור בנשמה שלי. אני אוהבת לחפור ולהוציא ולנקות ולהביא ולגדול. זה הגענו איפה שאנחנו מגיעים היום. זהו. אז אנחנו התחלנו מסע חדש. המסע של רייזי ולייזר. אם אתם רוצים לשמוע עוד, תמשיכו לעקוב אחרינו. כי זה יהיה מאוד מוגדר, מאוד יפה, ובהצלחה. מאוד מרגש וכיף. כל מי ששומע ירצה עוד פעם לשמוע אותנו. ואנחנו הולכים להשמיע אותנו בהרבה. ולהראות לכם כמה יש לנו לתת לכם כלים, להיות חזקים. ומישהו רוצה, one in one. מה שאתם רוצים, מה שאתם רואים ואתם רוצים את זה גם, אנחנו באים פה לתת וללמד אתכם מה שאנחנו למדנו. מה שאנחנו הבנו בחיים שלנו, לעצמנו על בשרנו, לתת לאנשים אחרים להבין ולתת את זה, ולהיות השליחים להשם ביחד איתכם, להפיץ הלאה, להיות חזקים. ולהפיץ את האור של השם, את האהבה ואת האמונה ואת הביטחון הזה, שהשם איתך בכל מצב, בכל מקום, בכל רגע ובכל דקה. אל תתייאשו. ואם אתם רוצים, אנחנו פה מוכנים להוליך אתכם לאט לאט, תהליכים. אתם יכולים ליצור קשר איתנו, ואנחנו פה איתכם. ונמשיך לספר לכם את הסיפור שלנו לאט לאט. שתהיו חזקים, שבוע טוב. לייזר אוהבים אתכם. האהובים, ואנחנו אוהבים והאוהבים. את כל עם ישראל. שבוע טוב. שבוע טוב.